בעזרת השם נראה כמה נקודות שקשורות לעניין של מתן תורה. ביסוד ראשון שכתוב, שנזכיר את זה, נקשר את זה עם הסיפור של רבנו, מעשה משיבת הקפצנים, אז בתחילת הסיפור רבנו אומר, מעשה במלך אחד שמסר את המלוכה לבנו בחייו. ושואלים על מה הרמז, מה רבנו מתכוון ברמז שהוא מסר את המלוכה לבנו בחייו. יש כמה פירושים על זה, אבל הפירוש העיקרי זה שהמלך מרמז על הקדוש ברוך הוא, הבן זה מרמז על עם ישראל, ומסירת המלוכה זה מתן תורה. מדוע? כי בשעה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, הוא שינה את כל הנהגת הבריאה. הכוונה שכפשוטו נתן לנו את המלוכה. וזה מה שגם, לכן גם החז"ל, כתוב בגמרא בכמה מקומות, שגמרא אומרת מן מלכי, מי מולך? רבנן. כי בעצם כל המלוכה האמיתית בבריאה, זאת אומרת מי שקובע באמת את המאורעות של העולם, זה על ידי לימוד התורה. לימוד התורה הוא קובע את המאורעות של העולם. זה לא שעכשיו יש עולם ואנחנו לומדים תורה. העולם מתנהג איך שאנחנו לומדים תורה, כמובן גם איך שאנחנו מקיימים את התורה. אבל בעיקר בנקודת העניין של הלימוד התורה, עם ישראל מנהיג את העולם. כשקובעים הלכה, הבריאה חייבת להתנהג כפי ההלכה הזאת. כמו שהזכרנו בעניין של הציפורים והעופות, לפני פסח הזכרנו שהיה מעשה, מובא בספר חישוקי חמד של הרב זילברשטיין, שהוא מספר על אברך שבא לרבו ושאל את רבו אם הוא צריך לבאר את החמץ בחצר שלו. אז הרב, הוא לא שאל את הרב זילברשטיין, הרב זילברשטיין מביא את זה כסיפור. אז הרב שלו אמר לו, אתה יודע שכתוב בגמרא ובשולחן ערוך שלא צריך לבאר חמץ בחצרות. למה? כי העופות אוכלים את החמץ. באמת כתוב ככה, אם אדם יודע שיש לו לחם בחצר, כן יבאר את זה. רק אם הוא לא יודע, ספק, לא צריך לבאר חמץ בחצרות. וזה נפסק להלכה, הדבר הזה. אז אותו אברך אמר לו, אני יודע את זה, אבל כתוב בגמרא, במסכת סוטה כתוב, אמר אבונה, אין הציפורים אוכלים מצרי עין. זאת אומרת, מישהו קמצן, הציפורים לא אוכלים ממנו. עכשיו, אותו אברך אמר לרב שלו, ואני יודע שלא תיקנתי את המידה הזאת, ואני קמצן, אז אני מפחד שהם לא, זה, הם לא ירצו לאכול ממני, מהחמץ שלי. אז האב אמר לו, נכון, אתה צודק שזה, הם לא אוכלים מקמצן, אבל אמר לו, אבל זה כל השנה. למה? כי ברגע שכתוב בגמרא ונפסק להלכה, שהעופות אוכלים את החמץ בערב פסח, אז הוא אמר לו, הם חייבים לאכול את החמץ. זאת אומרת, אין להם אפשרות לברר את זה. זאת אומרת, ההלכה שפסקו שהעופות אוכלים את החמץ מחייבת את העופות. והעופות זה לא, הם לא בעייתיות כמונו, אנחנו בעייתיים, אבל הם כפשוטו מקיימים את ההלכה. אמרו להם לאכול, הם אוכלים בפשוטות ותמימות. מה? לא נכתב. הם שומעים בת קול, שאומרת להם, תלכו לאכול את החמץ בחצרות ישראל. וזה דוגמה, ויש כמה וכמה דוגמאות שרואים שלמעשה מה שפוסקים, אז מקיימים את זה, אז הבריאה צריכה לקיים את מה שפוסקים. כמו שאם אתם זוכרים, הזכרנו את זה לפני כמה חודשים, על העניין של שלפני, זה היה לפני בערך 80-90 שנה, שהתחילו הטיסות, ואז התעוררה שאלה בפוסקים, אם צריך לברך הגומל או לא צריך לברך הגומל. והרמי מבלז היה אחד מהפוסקים שאמר לא לברך. הרוב אמרו לברך, אנחנו יודעים גם, אנחנו נוהגים לברך הגומל. בלז לא מברך עם הגומל, כי רב אהרון מבלז הוא פסק שלא לברך. אז שאלו אותו למה, כי אולי הולך נגד דעת רוב הפוסקים, שאלו אותו למה, אז הוא אמר, ואני אשאל אתכם למה אתם קובעים כן לברך. אז אמרו, זה גדר של מקום סכנה, כשאדם יוצא ממקום סכנה, מברך הגומל. זה תודה, שיוצאת אותי ממקום סכנה. אז הוא אמר, ואני מסתכל על זה הפוך. אנחנו נפסוק לא לברך, ואז הוצאנו את הטיסות מגדר של סכנה. אנחנו מפחיתים את הסכנה בטיסות. מה? כן, נכון. ויש עוד כמה מקרים. אז על כל פנים, זה דוגמאות, זה דוגמאות, שכשפוסקים פה הלכה, אז בכל העולמות חייבים לפסוק את זה.
היה לפני, זה היה לפני 70 שנה בערך, היה מעשה שהיה על תפילין, אני לא זוכר, אני פעם ראיתי את כל התשובה, כמה שנים. התעוררה שאלה אם זה קשר או לא. עכשיו, אם זה לא קשר, זה בעיה, כי הרבה הרבה מעם ישראל זה, הניחו את התפילין, ואם זה לא קשר, אתה פוסל למפרע להרבה, הרבה, להרבה אנשים, ולא בדור אחד, בכמה דורות אתה פוסל להם את התפילין. אחד מגדולי ירושלים, אני לא זוכר אם זה היה מנחת יצחק, הרב וייס, או שהרב, לפניו, מישהו שהיה לפניו, דושינסקי, אחד מהרבנים הגדולים, הוא היה אז מר הדעת, ראש הבדץ, הוא יושב על הסוגיה הזאת עם כל הפרטים, עם כל הדקדוקים, ופסק שזה כן קשר. פסק שזה קשר. הוא כתב בתשובה, בסוף התשובה הוא כתב שבאו אליו בחלום והודו לו. כי בשמיים חיכו לראות מה הפסק פה. אם לא, זה היה מבטל מצוות תפילין להרבה מאוד אנשים. זאת, הפסק פה, כמה הוא קובע הפסק פה. עד כדי כך, הסיפור הידוע, מחלוקת עם רבי אליעזר ורבי יהושע, שאפילו שהשכינה אמרה, מה לכם אצל אליעזר בני? למה איפה אנחנו יודעים שזה השכינה הייתה? הרי הוא אמר כמה דברים. עץ החרוב יודע, אף עץ חרוב, אמת המים תודיע, המים התחילו לעלות למעלה, קירות בית המדרש. מה? הדבר הרביעי יצא בת קול ואמרה, מה לכם אצל אליעזר בני שהלכה כמותו בכל מקום? אז כתוב בגמרא, זה במסכת בבא מציע, שם כתוב, קם רבי יהושע על רגליו ואמר, לא בשמיים היא. אז המהרש"א שואל, למה עכשיו הוא קם על רגליו? כשהוא עצר את זה, כל מה שהוא סתר עד עכשיו, רבי יהושע דיבר בראש החכמים, לא, הוא לא קם על רגליו, הוא פשוט אמר, קירות בית המדרש, אל תתערבו. לא מביאים ראיה מעץ החרוב, לא מביא רב. אז הוא לא קם על רגליו, עכשיו הוא קם על רגליו. למה הוא קם עכשיו על רגליו? למה קודם הוא לא קם על רגליו? לכבוד השכינה, היה התגלות שכינה בבית המדרש. הבת קול אמרה. אז לכבוד השכינה הוא קם על רגליו, אבל עם כל הכבוד, הלכה פה נקבעת ולא להתערב בדבר הזה. רואים כמה חזק הנקודה הזאת, וזה למעשה המתנה שקיבלנו, ועם ישראל קיבל במתן תורה, בזה אנחנו נעשים שותפים עם הקדוש ברוך הוא בהנהגת העולם, בהנהגת הבריאה. בשעה שעם ישראל קיבל את התורה, למעשה כל הגדר של עם ישראל השתנה. כתוב במדרש תנחומה, בפרשת האזינו, כתוב שהתשובה, עם ישראל יש לו דרך התשובה, לגויים אין דרך של תשובה. זאת אומרת, גויים לא יכולים לעזור בתשובה, עם ישראל כן יכולים לעזור בתשובה. והרבה מפרשים שואלים, למה? למה הפרוטקציה? למה הפרוטקציה הזאת? אז יש כמה תשובות, מה הזכות של עם ישראל שיכולים לחזור בתשובה, וזה נקבע, והעניין הזה שעם ישראל יכול לחזור בתשובה, זה נקבע במתן תורה, בזמן שקיבלנו את התורה. יש כמה תשובות לדבר הזה. אחת התשובות היותר עמוקות, החידה, בני שכר ועוד, מביאים את זה, שכתוב, מלך שמחל על כבודו, כבודו אינו מחול. למלך אין רשות למחול, אם יש פגיעה בכבוד המלך, למלך אין רשות למחול. אם הוא מוחל, הוא עובר עבירה. אסור לו למחול. אבא שמחל על כבודו, כבודו מחול. זאת אומרת, לאבא מותר למחול לבן שלו, למלך אסור למחול. זה מגדרי הדיני מלוכה, דיני המלך, שאסור למלך למחול על כבודו. אז אומר החידה והבני שכר, אומרים דבר נפלא מאוד. כשקיבלנו את התורה, עלינו מגדר של נבראים ועבדים לגדר של בנים. מכיוון שהקדוש ברוך הוא אבא שלנו, לאבא מותר למחול על כבודו, לכן אנחנו יכולים לחזור בתשובה. אז פה קצת צריך להתבונן בעומק הדבר, בבחינה הזאת. אם גוי יבוא ויתחרט על מה שהוא עשה, גוי יבוא ויתחרט על מה שהוא עשה, לא ימחלו לו? אין בכלל דרך של תשובה לגוי? באמת, יש לנו הרבה ראיות מההיסטוריה, שכן יש גדר של תשובה, כן יש בחינה של תשובה לגויים. אחד המקרים, נינווה, יונה בא והזהיר אותם, הם חזרו בתשובה, מלך נינווה חזר בתשובה. תכף אני זוכר, אבל היו עוד כמה מקרים שראינו שגויים כן יכולים לחזור בתשובה. אז
רחב, חזרה בתשובה, ביקשה סליחה על כל מה שהיא עשתה, מהחזרה בתשובה שלה, אחר כך היא התגיירה גם, אבל קיבלו גם את התשובה שלה. גם תרח, טוב, נניח שאולי אין לו דין של גוי גמור, אבל עדיין כן בבחינת גוי. על כל פנים, יש תשובה לגויים. רק התשובה של הגויים זה לא התשובה של עם ישראל. התשובה של עם ישראל זה התשובה של הגויים זה תשובה כעבדים, והתשובה של עם ישראל זה כבנים. עכשיו למעשה, החשוב לדעת את ההבדל בין זה, בין שתי הדברים האלה, כי זה נפקמינה גם אלינו. גם לנו יש את שתי המדרגות האלה. זאת אומרת, יש גדר של תשובה ראשונה, ויש גדר של תשובה בחינה יותר גבוהה, שזה את ה... ומה שחזל אמרו, שרק עם ישראל יכול לחזור בתשובה, הכוונה לתשובה העליונה. תשובת התאה, התביעה התחתונה, כולם יכולים לחזור בתשובה. גם גויים יכולים לחזור. אבל תשובה עליונה, זה רק עם ישראל יכול לחזור בתשובה עליונה. מה שהתכוונו להגיד, נסתכל על זה, נבוזרדן. כן, תכף נראה. אבל למה שאמרנו, גוי שחזר בתשובה, זה נבוזרדן. הוא הרג הרבה מאוד יהודים בירושלים. הוא חזר בתשובה והתשובה שלו התקבלה, של נבוזרדן. ובאמת העניין הזה של שתי המדרגות זה תשובה מהירה, תשובה מאהבה. אנחנו רואים שבתשובה מהירה אין מחילה גמורה, אלא זדונות מתהפכים להיות שגגות. נכון, יש הבדל גדול בין זדון לשוגג. ודאי שזה לא אותו גדר. וכל ההתייחסות לבן אדם ששוגג, גם אדם ששוגג צריך לתקן את השגגות. אבל התיקון שלו זה תיקון אחר לגמרי. רבנו ארי כותב בשאר הגלגולים, הוא כותב את החילוקים, מה אדם צריך לתקן בזדון או בשוגג, זה תיקון אחר לגמרי. הם מאוד מתחשבים בזה. בשמיים. לכן תשובה מהירה בוודאי היא פועלת הרבה מאוד, אבל זה עדיין רואים, זה לא מחילה גמורה. ותשובה מאהבה, תשובה מאהבה זה הבחינה שהזדונות הפוך, הופכים להיות זכויות לאדם. כלומר, העבירות שהוא עשה בשמיים נחשב לו כזכויות. זה באמת חידוש עצום הדבר הזה, הבחינה הזאת. וזה תשובה של בן כלפי אב. אם נתבונן קצת הלכה למעשה, נוריד את זה קצת להלכה למעשה, מה זה תשובה מהירה ומה זה תשובה מאהבה? תשובה מהירה כפשוטו שאדם מפחד מהעונשים. אז הוא למד, הוא הבין שיש דין וחשבון, אחרי 120 שנה, אדם נותן דין על כל מעשיו, אז הוא מפחד מזה. תשובה מאהבה, תשובה מאהבה זה, שהוא מתבייש מהקדוש ברוך הוא, הגיע למצב כזה שהוא מתבייש, מה עשיתי כנגדך, כמה מראתי בך, כמה עשיתי שטויות, לא נעים לו. זאת אומרת, הוא לא מפחד מהעונשים, הוא מרגיש בושה שככה הוא יתנהג כלפי הקדוש ברוך הוא. זה בפשטות תשובה, ההבדל בין תשובה מהירה לתשובה מאהבה. אבל איך זוכים להרגיש בושה? הרי אנחנו כל כך בהסתרה, כל כך בעלמה, שהלוואי שנרגיש עירה מהקדוש ברוך הוא. איך אדם יכול... בזמננו, במציאות שלנו, איך אדם יכול לקיים בעצם תשובה מאהבה. אז למעשה צריך סייעתא דשמיא. כדי לזכות לעשות תשובה מאהבה, צריך סייעתא דשמיא. כתוב, כמה צדיקים מביאים את זה, רבי צדוק, פרי הארץ ועוד, מביאים יסוד מאוד גדול בדבר הזה. התשובה מאהבה מתעוררת כאשר אדם עובר קשיים וניסיונות והסתרת פנים, וככל שהסתרת פנים יותר חריפה, כך יש הזדמנות לאדם יותר לעשות תשובה מאהבה. איך, באיזה אופן? הרי בהסתרת פנים העבודה שלנו זה לנשום, זה שיהיה לנו עוד אוויר לנשימה לעוד יום, ולא לזה, לא לקפוץ מאיזה בניין גבוה. ככל שאדם מתאמץ לקבל באהבה את הסתרת פנים על ידי קבלה באהבה של ההנהגה של הצמצום, אדם נכלל בתשובה מאהבה. זה למעשה, הלכה למעשה לקיים את זה, ואז גם האדם מרגיע, משמיים ייתנו לו גם את המדרג, את הבחינה הזאת, את המציאות הזאת שירגיש בושה. אבל איך מגיעים לזה? זה על ידי שאדם מקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא באהבה. וצריך לדעת, המעלה הכי גדולה של האדם בעולם הזה, זה שאדם זוכה לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא באהבה.
זה המדרגה הכי גבוהה. כתוב בזוהר הקדוש בפרשת בראשית דף למתחת למתת, שם הזוהר אומר שיש שבע היכלות בשמיים בגן עדן, שבע היכלות בגן עדן. יש כמה דברים שמקנים זכות כניסה להיכלות שמה, והעיקר זה שאדם קיבל באהבה את כל התיקונים שעברו עליו בעולם הזה. יש שם הזוהר אומר שיש ההיכל השני, זה נקרא היכל ההוד, ובהיכל ההוד מי זוכר להיכנס להיכל ההוד? אלה שהתייסרו בעולם הזה והבינו שזה לטובתם ולתיקונם והודו לקדוש ברוך הוא, הם נכנסים, זה הכרטיס כניסה להיכנס להיכל ההוד. אבל מי שזכה להתמיד בזה עד שהגיע לבחינה שהוא מרגיש בושה מהקדוש ברוך הוא, שזה בעצם, כשאדם מרגיש בושה מהקדוש ברוך הוא, זה הרגש קרבה הכי גדולה שיש לאדם. זאת אומרת, זה הבחינה של הקשר שהוא נתגלה בתוכנו, כשאדם מרגיש בושה מהקדוש ברוך הוא, זה מגלה שפה בעצם הקרבה הכי גדולה. כי קרבה, מה זה קרבה לקדוש ברוך הוא? זה הכל בעולם הרגש שלנו. מה שאנחנו מרגישים. הקדוש ברוך הוא זה ענבה? כן. זה קשור מאוד לענבה. וזה, כשאדם מגיע לזה, כשאדם מגיע לבחינה הזאת, אדם נכנס להיכל החמישי. מה זה ההיכל החמישי? ההיכל החמישי זה ההיכל של הבעלי תשובה. ההיכל של הבעלי תשובה, הזוהר אומר שמה, אין זכות לצדיקים להיכנס להיכל של הבעלי תשובה. ככה הזוהר אומר. יש היכל אחד יותר גבוה מההיכל של הבעלי תשובה, זה נקרא ההיכל השישי, כי בהיכל השביעי זה רק עולים לעולמות. אז זה לא מקום של שכר. ההיכל השישי זה אבות עולם. זה החסידים של הקדושי הדורות, כמו האבות הקדושים, שבעת הרועים, הם בהיכל השישי. אבל ההיכל החמישי זה ההיכל של הבעלי תשובה, ומתי אדם זוכר להיכנס לזה? עד שגילה בתוכו בושה מהקדוש ברוך הוא. אבל להגיע לבושה מהקדוש ברוך הוא, אי אפשר להגיע למדרגה הזאת, רק על ידי בחינת שאדם מקבל את כל מה שעובר עליו באהבה, אז הוא נכנס להיכל ההוד, ואם הוא זכה להתמיד בזה, אז הוא מגיע להיכל של הבעלי תשובה. וזה מאוד מעניין שכתוב שם, מי ממונה על ההיכל של הבעלי תשובה? שם ראובן? לא, מנשה. מנשה ממונה על ההיכל הזה, ולגבי מנשה, זו שאלה גדולה מאוד, איך הוא זכה להיות הממונה על ההיכל של הבעלי תשובה. אנחנו יודעים את הסיפור שלו בכללות, אנחנו יודעים. הוא הרג המונים הוא הרג, שבזמן שהוא הקים את הצלם, הוא הקים צלם גדול ושם אותו בהיכל, בתוך בית המקדש. אז כתוב שכל יום עסקו, הגמרא אומרת, שכל יום עסקו בעבודת הצלם 1,000 איש וכל יום היה הורג אותם. זה היה מקריב אותם לעבודה זרה. אלה שזכו, לפי הבנתו, לעבוד לצלם, בסוף היום היה הורג אותם. והגמרא, הסיפור הידוע, שהגמרא מספרת שלקחו אותו למלך בבל שבע אותו, הכניס אותו לאותה חסיר. אז הוא אמר, תחיל לקרוא לכל העבודות הזרות. כמובן לא, שום דבר לא נשמע. אז אמר לקדוש ברוך הוא, עכשיו זה הצ'אנס שלך. בוא תוכיח לי שאתה יותר גדול מכולם. ואז הגמרא אומרת שהמלאכים אמרו, אל תקבל אותו בתשובה. את מנשה. מה, איך תקבל אותו בתשובה? אמר, אם אני לא אקבל אותו בתשובה, אני סוגר דלת בפני בעלי תשובה. בא מלאך, הוא חתר לו חתירה מתחת לכיסא הכבוד, בא מלאך ולקח אותו, ובאמת 33 שנה עשה תשובה עצומה, מנשה. 22 שנה זה היה עד התשובה, ו-33, הוא היה המלך עם הכי הרבה זמן, 55 שנה, המלך, מנשה. אז צריך להבין מה הוויכוח בין המלאכים לבין הקדוש ברוך הוא, שהם טענו, אל תקבל אותו בתשובה. המלאכים רואים את האמת, אומרים, עבירות כאלה, איך אפשר בכלל ללמד עליו זכות? איך אתה יכול בכלל לפתוח לו דלת של תשובה? אז אמר לו, אני חותר חתירה מתחת לכיסא הכבוד, שזה שער מיוחד של תשובה, החתירה מתחת לכיסא הכבוד, ואני מקבל אותו בתשובה משם. מה זה העניין הזה של לחתור חתירה מתחת לכיסא הכבוד, שזה מעל כל גדרי התשובה? יש בחינה שרק הקדוש ברוך הוא יודע ללמד זכות על האדם.
מה הלימוד זכות של לפתוח פתח מתחת לכיסא הכבוד? אני חותר לו חתירה, מה הכוונה? הלכה למעשה, מה פעל בו בעצם לזכות מנשה? סיבה אחת שהוא קיבל אותו בתשובה, כמו שהוא כתוב במפורש, לא לנעול דלת, שאדם ידע, ברגע שאתה חוזר בתשובה, תמיד היא תתקבל. אבל יש עוד נקודה עמוקה, מה הייתה הזכות של מנשה. הזכות של מנשה, הנקודה העמוקה של הזכות של מנשה הייתה, שהקדוש ברוך הוא ידע שכל העבירות שהוא עשה, זה כי אני נתתי לו כזה יצרה גדול. זה המלאכים לא יודעים את הסוד של הפנימיות הזאת, שהכל בעצם נמדד, ובשמיים שופטים לפי היצרה שיש לאדם, וזה המשפט האמיתי, וזה נקרא אמת לאמיתה. זאת אומרת, באמת לא שופטים את האדם בפשטות לפי המעשים שלו, אלא לפי הקושי שהוא היה צריך להתמודד עם המעשים שלו. וזה סוד גדול הדבר הזה, ואפילו רב אשי, אפילו רב אשי, שהיה בעל התלמוד הבבלי, כתב את התלמוד הבבלי, אחד מגדולי חכמי ישראל בדורות, אמר, מחר נדבר מחברנו, הוא התכוון מאלה שלהם חלק לעולם הבא, אחד מהם זה מנשה. אז מנשה בא ואמר לו בחלום, וכי חברך או חבר אביך אני? הוא לכאורה מנשה בא אליו בטענה, עכשיו צריך להבין, מה ההקפדה של מנשה הייתה על רב אשי וכי חברך או חבר אביך אני? למה הוא הקפיד עליו? מה הייתה ההקפדה? מה ראה להיות חבר של רב אשי? זה לא זה, רב אשי זה אחד מגדולי ישראל. מה? העניין של החבר זה לא שמנשה נפגע כמו שאנחנו נפגעים בעולם הזה מהכבוד, אלא מנשה הקפיד על רב אשי. בנקודה הזאת חבר זה מאותו בחינה, אז העבודה מאותה בחינה. הוא אמר לו, למה אני מקפיד עליך בנקודה הזאת? כי אין לך שום השגה בכלל במקום שלנו ובמה שאנחנו התמודדנו. והוא אמר לו, זה לא מצד שאני, אתה לא בסדר, אלא אתם, הדור, כללות הדור, לא מבינים בכלל איפה אנחנו התמודדנו. לכן אתה לא יכול לקרוא לי חבר. זאת אומרת, יש חילוקים בעבודה, ואין קשר למציאות שלכם, למציאות שלנו. כמו שהוא אמר לו, אם היית בדור שלי, אתה היית מרים את החלוק ורץ לעבוד עבודה זרה. אתם, אין לכם שום השגה בדבר הזה. היצר הרע של עבודה זרה, זה קצת להבין את העומק של הדבר, זה שאדם, עבודה זרה, זה לא שאדם לא יודע או לא מאמין שיש את הקדוש ברוך הוא. הוא יודע שיש את הבורא לעולם. ואף על פי שהוא יודע שיש בורא לעולם, יש לו רצון להכעיס אותו. להכעיס אותו. וזה כזה יצר חזק, שזה ממש תאווה, יותר גדול מהתאוות שאנחנו מכירים, זה להכעיס את הקדוש ברוך הוא. ומה יעשה בן אדם במצב כזה? אדם שהגיע חס ושלום למצב כזה, מה הוא יעשה? מה העבודה שלו לעשות? מה הוא יכול לעשות? הנקודה פה, אי אפשר לעשות תשובה על עבודה זרה בבחינת עבד, רק בבחינת בן. וזה רק מתשובה מהווה אפשר לעשות תשובה על הבחינה הזאת. כי בחינת עבד, זה הבחינה, מה עבד? זה השורש של המילה עבד. מה זה השורש של המילה עבד? עובד. שאדם עובד את הקדוש ברוך הוא. שיש בחינות של היצר הרע שאדם לא יכול לעבוד את הקדוש ברוך הוא. כשאדם יכול לעבוד את הקדוש ברוך הוא, חייב לעבוד אותו. זאת אומרת, לעשות מה שהקדוש ברוך הוא מצווה עלינו. אבל יש בחינות שאדם לא יכול לעבוד את הקדוש ברוך הוא. למה? כי היצר הרע שיש לו יותר גדול ממנו. ואז אם יש לו יצר הרע יותר גדול ממנו, מה הוא יעשה? אז מה הוא יכול לעשות אדם שבמפורש שלו יש יצר הרע יותר גדול ממנו? מה הוא יעשה? מה הוא יכול לעשות? כבן לפני אביו. מה זה? תיכנע לאבא, תגיד לאבא, אבא, אני לא יכול, אבל אתה יכול לעזור לי. זאת אומרת, העבודה, וככה נכנס האדם, זה הפתח שניכנס לתשובה מאהבה בבחינה הזו. אמרנו קודם מצמצום. יש בחינה של צמצום שיש לאדם יצר יותר גדול ממנו, והוא לוקח את היצר הזה, את היצר הזאת, להכנעה לקדוש ברוך הוא ולא למרידה בקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, הניסיון של האדם במציאות הזאת זה לא שהוא יתגבר על היצרה שיש לו, כי הוא לא, באמת לא יכול להתגבר על היצרה שיש לו, זה יותר חזק ממנו, אלא אתה יכול אבל להיכנע בתוך המציאות הזאת, להיכנע לקדוש ברוך הוא ולא לכעוס עליו ולמרוד בו. וזה הבחינה של הניסיון. ואדם שנכנע במציאות הזאת, מיד הוא עולה לגדר של תשובה מאהבה, וזה בחינת בן, וזה התשובה שיש לעם ישראל. וזה מה שקיבלנו במתנה, במתן תורה. שגוי יכול לחזור בתשובה כעבד.
זאת, הוא מפחד מהמלך והוא עושה את רצונו. וזה אנחנו, לכן ראינו שהיו גויים שחזרו בתשובה ותשובתם התקבלה. כמו שאמרנו קודם, נינוון וזרדן ועוד מקרים. אבל להגיע לעבודה של בן לפני אביו ולהגיד לקדוש ברוך הוא, אני לא יכול, אבל אתה יכול לעזור לי, ואני לא יודע למה אתה עושה לי את זה. אני לא יודע למה נתת לי יצרה יותר חזק ממני, לא יודע למה העברת אותי את כל הניסיון הזה, אבל אני נכנע אליך ומבקש לך, אני לא יכול, אתה תעזור לי, ולא בכעס, לא לכעוס על ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. בזה אדם עולה למדרגה של תשובה מזה, לתשובה מאהבה, בנקודה הזאת. לכן, כל אחד חייב לעבור בחינות, שיש לו יצרה יותר חזק. במה זה מתבטא? או ברצון, או במחשבה, או בדיבור, או במעשה. כל אחד ראה איזה, יש לו את הבחינות. אין אדם בעולם שאין לו בחינות ביצרה שיותר חזק ממנו. וברגע שאדם לוקח את הבחינות האלה להכנעה, והכנעה זה לא לכעוס על הקדוש ברוך הוא. בזה אדם נכנס ונכלל בבחינה של נקרא תשובה מאהבה. וזה רק עם ישראל יכול לעשות את העבודה הזאת. זה מה שהמדרש אומר, שרק עם ישראל יכול לעבוד את העבודה הזאת. ולמעשה, עיקר, בפרט עכשיו, עכשיו זה עיקר הנקודה, זה הנקודה הזאת. עכשיו בוחנים את כל העולם, מצרפים את כל העולם בנקודה הזאת. גם עכשיו, בכלליות, בחיצוניות, נלמד בחוץ לנקודות יותר פנימיות, גם כל מה שצועקים היום, על הממשלה, על הדתיים, על החרדים, כל מיני, כל מה שמדברים, זה לא ש... למה התעורר פתאום כזה דבר אחר? למה הם צועקים? לא, אנחנו לא עוסקים בשיעור בפוליטיקה. למה הם צועקים כאלה צעקות? מה התעורר? בעבר זה לא היה כזה דבר, זה חריף. ביטויים מאוד חריפים. לא שומע אותם ברוך השם, אבל מספרים לי. רואים שיש פה הקצנה מאוד גדולה. למה באמת הם צועקים? מה הסיבה שהם צועקים? הם צועקים עלינו? מה הם רוצים מאיתנו? זה כבר אפילו בכלל לא הגיוני. זאת אומרת, זה אפילו מטופש לצעוק את זה. אבל אור החיים הקדוש, פרשת בחוקותיי, כותב בלשון הזאת, במתן תורה ירדה קנאה לעמים, וזה מוטבע בהם, ואין לזה תמורה. ככה לשון שלו. ואין, זה מוטבע בהם, בגויים, ואין לזה תמורה. הכוונה, אי אפשר לשנות את זה. אין אפשרות לשנות את השנאה. שבאמת זה לא מוכוון אלינו. זה נצא לדעת. זה הכל הולך מרד בקדוש ברוך הוא. לא רוצים לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. רואים שיש אנשים שמקבלים את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, רבים איתם. אבל הם לא רבים איתנו באמת, כי הם רוצים לסלק את השכינה מהארץ. זה הרצון הפנימי. זה בחיצוניות. שצריך לדעת שזה מגלה, זה גילוי חיצוני על מה שקורה בתוכנו. הבחינה של הגוי מתעורר למרד. נקודת הגוי שם מתעוררת למרד. וברגע שאנחנו זוכים להכנעה, זה ממתיק את הכל. ובאמת לא צריך לחשוש מכל מה שקורה. ברוך אתה אדוננו. כתוב בגמרא במסכת עבודה זרה בדף ג', כתוב שם, וכשבא גוג ומגוג שואל אותם על מה באתם, אומרים לו על השם ועל משיחו, מיד עוזב את כל מצוותיו ומצטרף אליהם. ככה לשון בגמרא. שואלת הגמרא, ומה הקדוש ברוך הוא עושה אז? יושב בשמיים משחק. עכשיו, המהלך הזה, הלשון הזה בגמרא, צריך להבין. בא גוג ומגוג, בסדר, זה אנחנו מביאים, מתעורר בעולם מלחמת עניין גוג ומגוג. מלחמה, זה לא חייב להיות מלחמה גשמית, זה גם מלחמה רוחנית. אבל שואל אותם על מה באתם, מי זה ששואל אותם? לא כתוב בגמרא. והוא שואל אותם על מה באתם, ואמרו לו על השם ועל משיחו, מיד ננתקה מוסרתנו, מיד עוזב את כל המצוות ורץ ומצטרף אליהם. מי זה שרץ אליהם ומצטרף אליהם? ולמה הגמרא לא פירשה לנו? על מי היא מתכוונת? אלא עומק העניין, מה שהגמרא אומרת זה, שלפני הגאולה יהיה התעצמות של הדמיון ושל השקר. גוג ומגוג זה בעצם התעצמות
הדמיון והשקר. ואז, למה זה כתוב בצורה אנונימית נעלמת? הוא שואל אותם, אלא לרמוז לנו את העניין הזה שלכל אחד ואחד יהיה את השאלה הזאת. ויראו את העצמות שלהם, ואז יהיה הבחירה והבירור עם מי שמצטרף אליהם או מי שהפוך, מתחזק בקדושה כנגדם. והגמרא אומרת, מאוד מחזקת אותנו ומנחמת אותנו. בזמן הזה הם אומרים, ננתקם מוסרתמו, נלחם נגד הקדוש ברוך הוא. ואז הגמרא אומרת, שעל זה הקדוש ברוך הוא צוחק. למה? כי אין טיפשות יותר גדולה בבריאה מאשר להכריז מלחמה על הקדוש ברוך הוא. אין מציאות כזאת. זה ברגע שזה, פעם שמעתי מהרב, שהרב אמר פעם, ברגע שאדם שמתעוררים למלחמה נגד הקדוש ברוך הוא, מה קורה לאלה שמתעוררים למלחמה? הם נהיים קטנים. קטנים, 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 עד שהם בסוף פחות מגדר של חיידקים. הם יודעים, הם יורדים, יורדים ויורדים. כי מרד זה השטות הכי גדולה שיש בעולם, זה להכריז מרד על הקדוש ברוך הוא. זה מה שהמהלך, זה מה שצריך להיות לפני הגאולה, הבירור הזה, הנקודה הזאת. רק שנדע שיש ניסיון מאוד גדול בדבר הזה, וככל שהגאולה מתקרבת, אנחנו יותר ויותר מתבררים בנקודה הזאת. אמרנו, ציינו את מה שקורה בחוץ, כדי שמבחוץ אפשר ללמוד על מה שקורה בפנים. כי את העולם נתן בליבם. זאת אומרת, מה זה את העולם נתן בליבם? כל מה שקורה בעולם זה קורה בתוך הלב שלנו. בזעיר אנפין זה קורה בתוכנו. שבוע שבוע הזכרנו את העניין של המלאכים של מלכי יהודה, אני לא זוכר לי מה הזכרנו את זה. הזכרנו את הנקודה הזאת בשבוע שבוע? כן, אומרת שלהם שבוע? כן, הזכרנו את זה. אז עכשיו זה מתעורר, לתקן את זה לגמרי. לפני המשיח צריך לתקן את כל השושלת. אז זה מתעורר עכשיו. כתוב, בפרשת מתן תורה כתוב, ומשה עלה אל האלוקים, ויקרא אליו השם מן ההר לאמור. פה המפרשים שואלים שאלה. כשכתוב, ומשה עלה, לאן הוא עלה? פשטות, הרי כל הסיפור, איפה זה נמצא? למרגלות הר סיני. אז משה עלה. משה עלה אל האלוקים, אנחנו מבינים פשטות, הוא עלה להר סיני. מיד אחרי זה כתוב, ויקרא אליו השם מן ההר. אבל הוא עלה אל ההר, כי הלשון ויקרא זה מרחוק. אז איך, אם הוא עלה אל ההר, למה הוא קורא לו מרחוק? היה צריך להיות כתוב, בפשטות, וידבר אליו. למה, מה זה על העניין של קריאה? ובאמת, כמו שהמפרשים אומרים, לכאורה היה צריך להיות הסדר, ויקרא אליו השם מן ההר, ומשה עלה אל האלוקים. אחרי שהוא קרא לו, הוא הבין שהוא צריך לעלות. אבל פה כתוב הפוך. משה עלה, ואחרי זה, לאחר מכן הוא קרא לו. לכאורה זה, יש פה סדר הפוך. אבל אם נשים לב, יש פה כמה תירוצים על הדבר הזה, אבל אחד התירוצים זה, נשים לב, שכתוב, ומשה עלה אל האלוקים. ויקרא אליו השם, זה שם הוויה. זאת אומרת, לא על המקום, אל בחינה שהוא עלה, כתוב. אז יש פה כמה רמזים וכמה לימודים בדבר הזה, אבל אחד מהם ידוע שאלוקים זה ההנהגה של הצמצום וההסתרה. ושם הוויה זה ההנהגה של ההתגלות. הרמז פה שאי אפשר להגיע להתגלות אלא אם כן עולים אל האלוקים. מה הכוונה אל האלוקים? שאדם זוכה לעלות בתוך הצמצום וההסתרה. שאי אפשר להגיע בעצם לגילוי קודם הצמצום. וצריך לעלות בדרך הצמצום. לעלות בדרך הצמצום בפשטות זה להסכים לכל מה שקורה איתנו. כשאדם מסכים עם כל מה שקורה איתו, זה נקרא שהוא עולה בשם אלוקים. ועוד נקודה, זה רבי נתן כותב בהלכות פיקדון הלכה ד', רבי נתן אומר, יש כמה בחינות מה שאנחנו מקבלים בשבועות. זה חג שבועות ידוע מהזוהר ומכתבי רבנו ארי, שזה נקרא הערת הכתר. אבל מה זה אומר הלכה למעשה, שמתגלה הכתר? אנחנו מבינים שזה בחינה רוחנית מאוד גבוהה שמתגלית בחג שבועות. אבל מה זה אומר הלכה למעשה שמתגלית על הערת הכתר? ועוד שאלה, מה התועלת שמתגלה ההערה הזאת? יש לנו יום חווייתי, יום טוב, יום נעים, בסדר, דבר גדול. אבל האם זה פועל רק לאותו היום? אז למעשה, רבנו ארי מסביר שהעניין של שבתות, חגים, יש עלייה בחגים ובשבתות, אבל זה לא נועד רק לאותו היום.
אלא זה נועד, אנחנו יכולים לקנות קניין רוחני, נפשי, ביום הזה. וככל שאנחנו יודעים מה פועל היום, אז אנחנו יכולים יותר לכוון על הפעולה הזאת, אז יותר קנינו את זה בעצם לכל השנה. זאת אומרת, הקניין והפעולה של חג שבועות, זה לא רק לחג שבועות עצמו, אלא זה בעצם לכל השנה. אז רבי נתן כותב שמה שקונים בחג שבועות זה את האמתן. הכתר זה אמתן. מה זה אמתן? מה הכוונה אמתן? סבלנות. אחד הניסיונות הגדולים שיש לנו, ובפרט ככל שהגאולה מתקרבת, זה הולך ומתחזק הניסיון הזה, גם הרמח"ל כותב את זה, שאין סבלנות. באמת הצמצום הולך וגדל, ואנחנו כן מרגישים בנשמה, מרגישים בלב שלנו, אנחנו מרגישים שיש משהו אחר לגמרי, שיש איזו מציאות אחרת לגמרי. ואז הגעגועים מתחילים להתחזק. ולמה הם מתחזקים? כי מצד אחד הצמצום הולך וגדל, מצד שני כן מתנוצץ מרחוק שיש מציאות אחרת לגמרי. ואז זה מגביר את הכיסופים ואת הרצונות שלנו. כי זה הפעולה שאנחנו יכולים לפעול להמשיך את הגאולה, זה על ידי הגעגועים. עכשיו, איך מגבירים בתוכנות הגעגועים? מצד אחד מראים לנו שבעולם הזה כבר אין מה לחפש. רק מכות מקבלים פה. העולם הזה הופך להיות רק כמו זירת אגרוף. כל רגע נותנים לאדם איזה חבטה ממקום אחר. דרך אגב, זה כל אחד חושב שזה רק עליו עובר. צריך לדעת, זה עובר על כל הדור. מגיעים אליי סיפורים, פשוט כבר, זה אמרתי היום למישהו, כבר מרוב מה שקורה, זה כבר פליאה שאנחנו בכלל מחזיקים מעמד. איך אנחנו מחזיקים מעמד בתוך הבחינה הזאת. אבל, באמת איך אנחנו מחזיקים מעמד? כי מרחוק מתנוצץ שיש מציאות אחרת וכדאי לחכות לה. ואז זה מגביר בתוכנו את הכיסופים ואת הגעגועים לעניין של הגאולה. אז ככה נפעל הגאולה. אז הניסיון הגדול זה הסבלנות. היום אמרתי למישהו, הוא אמר לי, אתה יכול להגיד לי כמה ימים עד לגאולה? אז אמרתי לו, תראה, אני לא יודע בדיוק, לא גילו לי. אני אומר לך, הערכה שלי, יכול להיות שאני טועה, הערכה שלי בין 20 ל-40 יום. אז הוא אמר לי, לא מקבל את התשובה הזאת. אמרתי לו, מה, אתה לא מקבל? הוא אומר, כל יום זה שנה. אז עכשיו אמרת לי, בין 20 ל-40 שנה. לא יכול לסבול 20 ל-40 שנה. אז אמרתי לו, בסדר. רק יחדתי לחבק אותו ולהגיד לו, אני התחלתי, שמה. אין לי מעבר מה לעשות, כי הוא באמת דיבר מנקודה אמיתית, הוא לא דיבר איזה. אז העניין של הערת הכתר זה לקבל את הכוח להמתין. זה הבחינה של חג שבועות. מי שיוכל לטבול במקווה בזמן עלות השחר, ואז מתגלית בתוך הנשמות הערת הכתר. נקבע את הערת הכתר, אנחנו קוראים את זה לכל השנה. כל השנה, לכל החיים, טעמתן. זה החידוש של רבי נתן. לכוון, בתוך הטבילה, לכוון שם הוויה, ולכוון שזה הערת הכתר, ומי שיזכור, לכוון פעמיים יודקי. באיזה אופן לכוון את זה? יודקי, יוד, לכוון יוד ובדלד, היי לכוון היי יוד, זה נקרא במילוי. כמו שאנחנו כותבים יוד. כשכותבים את היוד, אז אנחנו כותבים את היוד, אנחנו כותבים יוד וו דלת. והי אפשר בכמה אופנים, אבל במקרה הזה היי יוד. אז ככה לכוון, לפרק את האותיות ולכוון עליהן? כן, פעמיים. פעמיים יוד קי, כן. אבל היה פשוט הרבה? כן, היה פשוט. אבל אני אומר, ויותר, כלומר, יותר, בשאר הכוונות כתוב לכוון פעמיים י"ק במילוי, י"ד ו"ד, י"ד פעמיים. שעברה הייתה הערה תמונה בשעות האלה של הבוקר. כן, כי אז בעלות השחר, אולי אפילו כמה דקות, שאלה, אז מתחילה להתגלות תיארת הכתר. כלומר, כל הלילה זה הכנה, אנחנו מכינים את עצמנו לקראת זה. ולכוון, מה זה הערת הכתר? בעולם, שיהיה לי סבלנות וערך אפיים לכל מה שאתה מעביר עלינו. ושיהיה ברחמים, בנקודה הזאת. דבר נוסף, עוד כוונה בעניין של הכתר, במהות של הכתר, כשאנחנו רואים, והרבה פעמים ציינו את הנקודה הזאת, שאדם לומד דברים, אדם מתחבר ומתקשר עם דברים שבקדושה, אבל יש בחינה של התחברות שכלית, ויש
אבל העיקר זה, וידעת היום ושיבות אל לבבך. כמו שהרבה פעמים ציינו, שאדם יכול לדעת הרבה הרבה דברים, אבל זה לא, הוא לא חי את הדברים האלה. ועיקר עיקר העבודה זה ההשבה אל הלב. שמה בעצם, זה נקרא הקניין שאדם עושה. זה מה שרבנו אומר, שיש שכל בכוח, שכל בפועל ושכל הנקנה. השכל הנקנה זה כשזה מאיר בלב. זאת אומרת, כשאדם כבר חי בלב את מה שהוא יודע. כמו שאנחנו, מן הסתם כל אחד יודע שבתפילת עמידה אנחנו מתפללים בעולם האצילות. כתוב בכל הסידורים הספרדים. כתוב, אנחנו בעולם האצילות. איך אנחנו עלינו למקום כל כך גבוה לעולם האצילות, וכל החשבונות של הבנק, וכל הכעסים, וכל הדאגות, הכל עובר בתוכנו בתפילת זה. אתה עומד נוכח פני השם, ואתה עומד מול המלך, ואתה בכלל לא, כביכול, בכלל לא רואה אותו. עכשיו אתה עומד מול המלך, ואתה בכלל חושב עכשיו על המינוס בבנק, זה ירגיז אותך, וכן הלאה. ואיך זה יכול להיות? כי אין לנו קניין בלב של הדבר הזה. אנחנו יודעים את זה שכלית. בוודאי שהידיעה בשכל היא חשובה מאוד, כי זה, מפה זה מתחיל, אבל מפה זה מתחיל דרך. וידעת היום, והעיקר זה, והשובות הלבבך. הקניין, לקנות בלב, זה השלמות של כל דבר ודבר. כדי שדבר יאיר לנו, ויקנה לנו בלב, יקנה אצלנו בלב, צריך שיהיה בחינת הערת הכתר. זה עוד כוונה לכוון בשבועות, שמה שאנחנו יודעים נזכה לקנות את זה בלב. את האמונה, הביטחון, ההשגחה הפרטית, התורה וכן הלאה. אז זה הבחינה של הערת הכתר. עוד נקודה אחת אנחנו רואים, זה בימים האלה, זה מראש חודש סיוון הגיעו למדבר סיני, עד וו, יש מחלוקת בגמרא, וו או זין בסיוון היה מתן תורה. והקדוש ברוך הוא הכין את עם ישראל לקראת מתן תורה. ומאוד מעניין שיש דבר שחוזר שלוש פעמים בפסוקים האלה שהקדוש ברוך הוא מזהיר. הקדוש ברוך הוא אומר, ישמרו לכם עלות בער. שלוש פעמים כתוב בפרשה הזאת, ישמרו לכם מלעלות בער. ובהמשך כתוב, והגבלת את העם, פן יארסון לעלות אל ההר. ופשוט, התקרבו יותר מדי להר, הלשון שהקדוש ברוך הוא אומר, פן יארסון לעלות אל ההר. זה לכאורה לא מובן. מה זה העניין של יארסון לעלות אל ההר? חוץ להר, לעלות למעלה? כן. זה הכוונה? כן, כן. ואפילו, או לעלות למעלה, או להתקרב מאוד אל ההר. עכשיו, אם הקדוש ברוך הוא אמר, הגבלה, בסדר, יש מצווה, זה לכן זה נקרא, שלושה ימי הגבלה, שהוא אמר לו, תגביל את העם בשעת מתן תורה, לכל אחד תן לו את הגדר המדויק, אסור לו לעבור את זה. אסור לו לעבור, לכל אחד היה גבול, אסור לו לעבור את זה, ורואים, במשך הפסוקים האלה, שלוש פעמים זה חוזר, העניין של להגביל את זה. הוראה, למה התורה כל כך, הקדוש ברוך הוא רואים שהוא כל כך, מקפיד את זה. ובאמת כתוב ואם השם אל משה רד האם העד בעם פן ירסו אל השם לראות ונפל ממנו רב. אז משה אמר לקדוש ברוך הוא, ואם משה אל השם לא יוכל העם לעלות אל הר סיני כי אתה יודעת בנו למור הגבל את הר וקידשתו. אז משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, שהוא אמר לו עוד פעם, זה פעם שנייה אומר לו, בפעם השנייה, אז משה אומר לו, אמרתי להם כבר שלא, זה. תראו מה רש"י כותב, איני צריך להעיד בהם, שהרי מותרין ועומדים הם היום, ולא יוכלו לעלות, שאין להם רשות. אז משה רבנו לא מבין למה הקדוש ברוך הוא אומר לו פעם נוספת. ואומר אליו השם, לך רד ועלית, ועם אל ירסו לעלות. עוד פעם הוא אומר לו, פעם שלישית הוא אומר לו, ועם... זה חורה, זה לא זה. זה לא מובן למה כל כך זה. ורש"י אומר, והעם כל עיקר על ירסו את מצבם לעלות אל השם. זאת שלוש פעמים זה חוזר, ואחרי הפעם השנייה משה כבר אומר לו, כבר אמרתי להם את זה. אז מה אומר לו? פעם שלישית אומר לו, לך תגיד להם את זה. זה צריך קצת להבין מה הסיבה שכל כך... פה... זה יסוד מאוד מאוד גדול בדבר הזה. ברגע שהיה המתן תורה, התחילו הדיברות, היה גילוי שכינה מאוד מאוד גדול. ברגע שיש גילוי שכינה, למעשה
כל מה שאדם רוצה זה רק דבר אחד, להתקרב אל הקדוש ברוך הוא. זה באותו רגע שיש גילוי שכינה, כל מציאות העולם הזאת, מה קורה לה? מתבטלת? היא לא מתבטלת, היא הופכת להיות ציות. ופתאום האדם רואה זה עד כמה הוא לא יכול לסבול את העולם הזה. מה שאנחנו יכולים לסבול את העולם הזה זה כי אין לנו גילוי שכינה, אבל ברגע שיש גילוי שכינה האדם רואה, זה כמו שרבנו אמר, גן עדן וגיהנום איפה זה אני לא יודע. הוא אומר לו, גן עדן אני לא יודע איפה זה נמצא, גיהנום אני יודע איפה זה נמצא, פה בעולם הזה. רבנו אמר, הגיהנום זה נמצא פה בעולם הזה. אז מתי אדם רואה שהעולם הזה זה גיהנום? כשיש גילוי שכינה. ואז יש ניסיון, יש ניסיון מאוד גדול, שאדם לא מוכן להישאר, לא אכפת לו למות. באותו רגע לא אכפת לו למות. הוא כל כך, אנחנו לא מכירים את זה, אז אנחנו לא יכולים להבין עד כמה זה חריף הדבר הזה, שהאדם הוא מחליט באותו רגע, אני לא נשאר פה. לא משנה, אני רץ לתוך האש, לאש של השכינה. אני רץ לתוך האש של השכינה. ואין האדם יכול לשלוט על עצמו במצב הזה. כמו שאור החיים הקדוש, יש פירוש של אור החיים הקדוש, פרשת שמיני, על נדב ואביהו. זה הפירוש הכי נורא של אור החיים. ערבי נחל, שהיה אחד מהצדיקים הגדולים ביותר, רואים איזה עמקות יש לו בספר ערבי נחל, הוא גם היה פוסק גדול לבעל הלובושי שרד על השולחן ערוך. אז הוא כותב, הוא אומר, ואין שום ספק שאי אפשר להבין מה שאמר אור החיים הקדוש, שכל דבריו ברוח הקודש ממש. הוא אומר שאור החיים, על הפירוש הזה, שאור החיים כתב, אז אור החיים כתב את זה, ככה אומר ערבי נחל, הוא כתב את זה ברוח הקודש, את הפירוש הזה. אז שם אור החיים הקדוש כותב, הוא מסביר מה היה עניין של נדב ואביהו. הוא אומר, ונדב ואביהו מתו כמיתת נשיקה, כמיתת כל הצדיקים. רק מה ההבדל בינם לכל הצדיקים? שכל הצדיקים, הנשיקה התקרבה אליהם, והם התקרבו אל הנשיקה. ואז אומר אור החיים הקדוש, שברגע שהם התקרבו להקטיר את הקטורת, הם הרגישו את נועם השם, ותגאל נפשם את בשרם, ולא יכלו לסבול את המציאות הזאת, והם ידעו שהם מתו והם הלכו על דעת זה שהם ימותו. עכשיו זה מציאות שאנחנו לא יכולים להבין אותה, כי לא חווינו אותה אף פעם. אז אנחנו לא יכולים להבין את ה... ואורחם הקדוש אומר, ומי שלא הרגיש זאת לא יבין על מה אני אומר. ככה אורחם הקדוש אומר את זה בתוך דבריו בפירוש הזה. וכל זה היה במתן תורה. לכן הקדוש ברוך הוא הזהיר אותם שלוש פעמים פן ירסון לעלות אל ההר. כמו שהזכרנו לפני כמה שבועות, נועם אלימלך כותב שם הפירוש נפלא מאוד. הוא אומר שהרי חז"ל, כתוב במדרש שחז"ל אמרו ששמעו את שתי הדיברות הראשונות פרחה נשמתם. אז הקדוש ברוך הוא ראה שזהו, כל עם ישראל מתו. אז נתן להם טל תחייה והזהיר אותם לתחייה. אז נועם אלימלך אומר, למה הם מתו ברגע שהם שמעו אנוכי השם אלוקיך? הנשמה לא יכלה לסבול את הגוף, לא יכלה לסבול את העולם הזה. אז הוא אומר, אז מה זה טל תחייה? יש בחירה לנשמה, יש מקום, מדרגה, כמובן שאנחנו לא מכירים, אבל יש מדרגה שהנשמה יכולה לבחור אם יישאר בעולם הזה או לא. אז הוא אומר, אז אם כך, מה זה טל תחייה? הם בחרו לא להיות בעולם הזה, מה זה טל תחייה? אז הוא אומר שהקדוש ברוך הוא יראה להם מה הם מרוויחים מכל מצווה בעולם הזה. מכל דבר בעולם הזה, מה הם מרוויחים? אמרו הנשמות, אם זה הרווח, אנחנו מתרצים, הסכימו לחזור לעולם הזה. אז הפן ירסון לעלות אל ההר, זה היה ההזרה על העניין של גילוי שכינה, שהם ירוצו להר וידעו שהם מתים ולא יאכפת להם. אז אחרי הקדוש ברוך הוא, ברגע שיש איסור, אז יש גם עונש. לכן הוא הזהיר אותם, אז היה פה חייב להיות עירה כדי להזהיר אותם. זה מה שכתוב במתן תורה. את צריך לדעת שגם יש אצלנו השלכה של כל הנקודה הזאת. זה גם יש בחינה שגם אנחנו שייכים בזה, בנקודה הזאת. וזה כשאנחנו מרגישים את הנועם של הקדוש ברוך הוא, מיד אנחנו משתוקקים להיות הצדיקים הכי גדולים. אצלנו זה לא בחינה שאין לנו הרגש בזה כל כך גדול שאנחנו רוצים למות. אבל אנחנו רוצים להיות, ישר אנחנו רוצים להיות רבי שמעון בר יוחאי, להתחיל הכוונה. רבי שמעון בר יוחאי, אחר כך הארי, רבנו, הבעל שם טוב, משה רבנו, ונגיע לשם, אנחנו, בבחינה הזאת נרצה עוד ועוד לעלות את זה.
ופה הפן ירצון אל ההר שייך גם אצלנו בשמחה ובהסתפקות במציאות שבה אנחנו נמצאים, ולעבוד את הקדוש ברוך הוא בשמחה מתוך על המציאות שאנחנו עובדים אותו, מבחינת אחד המרבה ואחד הממית. זאת אומרת, אם אדם רואה קשיים, התמודדויות, צמצומים, הסתרת פנים, לשמוח במה שיש לנו, לשמוח בעבודה הפשוטה שיש לנו, כי היא באמת לא פשוטה, העבודה שלנו. כל פעולה שאדם עושה בעולם הזה היא בכלל לא פשוטה, וזה מה שהקדוש ברוך הוא, זה התל תחייה, לפי הנועם אלימלך, זה התל תחייה. הוא הראה להם מה זה שאדם יהודי רק מרים את היד לכבוד השם, מה זה אומר מזמור בתהילים, תיקון הכללי, שחרית, שזה בכלל לא דברים פשוטים, הדברים האלה. אנחנו קוראים לזה גדר של פשוטים לפי הבנתנו, אבל כל פעולה שאדם עושה אי אפשר לשער את גודלה וחשיבותה. כתוב על מלך בבל שכתב את המכתב לחזקיהו, היה מעשה שהוא היה חולה, הוא כתב לו מלך, אז הוא אמר לו למלך חזקיהו, לכבוד המלך חזקיהו ולכבוד הקדוש ברוך הוא. אז נבוכדנצר היה הסופר שלו, של מלך בבל אז. אז הוא אמר, למלך בבל, אז הוא אמר לו, כשהוא בא וקרא את המכתב, אז הוא אמר לו, ככה כותבים? אתה כותב קודם לכבוד בשר ודם ואחר כך לכבוד הקדוש ברוך הוא? ואומר, חייבים להחזיר מיד את זה שכתב את זה ולתקן את הטעות הזאת. הוא עשה שלוש פסיעות, נבוכדנצר עשה שלוש פסיעות לתקן את הטעות הזאת. כתוב במדרש, מה הוא קיבל על השלוש פסיעות האלה? לא, שלוש מלכים, הוא, בנו ונכדו, שלטו על כל העולם. שלטו על כל העולם בגלל שלוש פסיעות שהוא עשה לכבוד השם. גוי, שלוש פסיעות שעשה לכבוד השם, הוא שלט על כל העולם. מכאן נבין מה זה, לכן חז"ל אמרו, זה הבנה עמוקה, מה שהם אמרו, שכר פסיעות. כתוב מפורש, אם יש בית כנסת קרוב, בית כנסת רחוק, תלך לבית כנסת הרחוק, שיהיה לך שכר פסיעות. אנחנו חושבים שזה, בסדר, זה רעיון יפה, שיש שכר פסיעות. סופרים כל פסיעה שאדם עושה, כל פסיעה. וזה במציאות רגילה סופרים את הפסיעות שלו. לא במציאות איזה. מי שזוכר, היה לפני כמה שנים מעשה של יהודי שחי בדור שלנו, שכחתי את השם שלו, שעבר מוות קליני. הוא היה בבית דין של מעלה. איך זה היה? איך היה קוראים לזה? לא, לא אדרי. מה? איך? יכול להיות. לא, לא עם הבעל שם טוב. מחולון? משהו, השם משפח שלו זה דבש? לא, הוא ברך מהגנית. לא. אני אגיד לכם, לפי הזה, הוא הוציא כזה סרטון שהוא סיפר את כל הסיפור, זה היה נקרא, אם אני לא טועה, נקודת אמת. ככה קראו לזה? כן. ואז הוא סיפר שהוא בא, הוא היה בבית דין של מעלה, פעם ראיתי את הסרטון הזה, זה באמת מאוד חזק, הוא בוכה שם תוך איזה שהוא מספר, שהוא נזכר בכל השעבר. אז הוא אומר שהבן איש חי היה הדיין שלו, והוא לא היה שומר תורה מצוות, אז חובות היו לו הרבה, והבן איש חי חיפש מה הזכויות. אז היה לו מצווה שהוא היה פעמיים בשנה הולך לבית קברות, ורוחץ את הגברים, וזה נחשב לו מצווה. אז הוא אומר שם במפורש, שהבן ילחי ספר את הצעדים שהוא עושה, הוא ספר את הפסיעות שלו עשה למצווה הזאת. טוב, וכל פסיעה זה היה חשבון, וזה לא הועיל. הוא אומר, הוא הרגיש שהבן ילחי מנסה, הוא מחפש כל נקודה טובה, אבל יש אמת. ואז דן אותו, והוא רחום מחפר אבון, הוא אומר, לאן דן אותו. ואז פתאום, בבית דין של מעלה, באה בחורה, נפטרת. ברורה נפטרת, והיא אמרה ככה, לפני כמה חודשים הוא קנה 50 ספרים משתפכות הנפש והפיץ אותם לעילוי נשמתי. הקל בעיניכם הדבר הזה? ככה היא אמרה להם, ככה היא אמרה להם. מיד יגזרו לו שהוא יחזור לזה. היום הוא רק עוסק בללכת למצוות ולהפיץ. הוא אומר, הייתי מה זה למעלה. זה שתי דברים אנחנו יודעים, מה זה הפצה ומה זה שכר פסיעות. זה צריך לדעת, על כל דבר קטן שאדם עושה בעולם הזה, כמה דברים עצומים ונוראים תלויים בדבר הזה.
ובפרט אם אדם עושה זה מתוך קושי. אם זה קשה, זה אין אפשר לתאר את הערך של הדבר. זה הקושי הוא עיקר ערך הדבר שנמדד בשמיים. לכן כל כך קשה היום ללכת להתפלל במניין. צריך מסירות נפש על כל דבר קטן. אז זה, על כל פנים לדעת, מתי יש את היערסון לעלות אל ההר? בבחינה שלנו. כשאדם אין לו הרגשה של ערך לדברים הפשוטים, אז אדם רוצה דברים גדולים. כי הוא רוצה להתקרב לשם, אז הוא אומר, רק בדברים גדולים אני אתקרב לשם. ולא, וזה הטעות, זה לדעת שבדברים קטנים, מה אנחנו פועלים. זה... נגיד עוד נקודה אחת, שממגילת רות, שמגילת רות, כידוע, קוראים אותה בחג שבועות, ויש כמה סיבות, למה קוראים אותה בחג שבועות? זה הבחינה שכל עם, זה גירות של כל עם ישראל. התגיירנו בעצם במתן תורה. לכן מספרים את הסיפור החשוב של רות. יש בתוך המגילת רות, רבי נתן כותב שמגילת רות זה סיפורי מעשיות משנים קדמוניות. הזכרנו לפני כמה שבועות שיש פירוש של רבנו אריה על מגילת רות שזה הכל סודות. כל הפסוק שם זה סודות מאוד גבוהים. שמה. אבל יש עוד פירוש של רבנו עובדיה מברטנורה. מאוד מעניין הפירוש של רבנו עובדיה מברטנורה על מגילת רות. מסתבר, כולם מכירים אותו כאחד מגדולי מפרשי המשנה, אבל מסתבר שהוא גם היה מקובל גדול מאוד וגם חסיד גדול מאוד. יש לו פירוש על דרך הפנימיות ויותר על דרך החסידות של מגילת רות. והוא כותב שם כמה נקודות. נראה נקודה אחת שהוא כותב. בשעה שרות הגיע, בועז הבחין בה, ואז בועז קרא לה ואמר לרות, אל תלכי, הרי היא לקטה לקט שכחה ופאה, את השיבולים כדרך העניים. אז הוא אמר לה, אל תלכי עם הנערים יותר, אל תלכי ללקט, מי עכשיו אני אדאג לה. ואז הוא אמר לה, אבי לי מתפחתך, ויעמד לה שישה שעורים. הוא נתן לה שישה שעורים לרות. אז דבר ראשון, למה בועז קרא לרות? מה הסיבה? יש הוא היה אדם עשיר, הוא היה כאן... הרבה עניים ועניות לקטו אצלו בשדות, למה הוא קרא דווקא לרות? הרחיים הקדוש שאומר דבר מעניין, הוא כמובן שלא במכוון, אבל הוא ראה אותה. אז אומר הרחיים הקדוש, הוא הרגיש טהרה גדולה מאוד ממנה. ולמה הוא הרגיש זה? מה הסיבה שהוא הרגיש טהרה גדולה מאוד ממנה? קרובה לנעמי. מה? קרובה לנעמי. כן, כן. אבל כן, אבל בסדר, אבל למה הרגיש טהרה גדולה מאוד ממנה? אומר, אור החיים הקדוש אומר דבר מאוד מעניין, הוא אומר, הוא הרגיש שאין לו שום מחשבה, אפילו דקה שבדקות של איזושהי תוררות של תאווה, אז הוא הבין שזה מהקדושה והתארה שלה. לכן הוא קרא לה, ואז הסתבר שהיא קרובת משפחה, אז העניין הוא שהוא אמר, אני אדאג לה, ונתן לה שישה שעורים. אז גם הגמרא, ומפרשים שואלים, אתה לקחת אחריות על על המזונות שלהם? איזה אחריות זה לתת שישה שעורים? בוא נשוב, אני לא אומר, מעכשיו אני דואג לך, נותן לו שישה גרעיני שעורים. מה זה עוזר שישה גרעיני שעורים? מה עוד אגלה? לכן, הגמרא דורשת את זה. מה זה שישה שעורים? שישה שערים. לא, רגע, שנייה. הוא הבטיח לה שישה, הוא אמר לה, שישה בנים יצאו ממך. דוד, שלמה, דניאל, ישעיהו ועוד שניים מהצדיקים, נדמה לי חנניה, מישאל ועזריה, ולא ישעיהו. אבל הוא הבטיח לה שישה בנים צדיקים מאוד, שבאמת יצאו ממנה. הרב מברטנורה, יש לו פירוש אחר, על העניין של השישה שעורים. הוא אומר, אל תקרא שעורים, אלא שערים. והוא אומר ככה, דרך של הצדיק, שאדם מתקרב אל הקדושה, גר צדק, בעל תשובה, הצדיק פותח לו שערים בקדושה. לפשטות, שערים בקדושה הכוונה, מאיר לו אור ושפע רוחני שהוא יוכל להתחזק וללכת בדרכי התשובה. והוא אומר, בכללות, הרב מאותנו אומר, בכללות יש שבעה שערים, שהם כנגד השבע ספירות, חסד, גבורה, תפארת, נצח, יסוד מלכות, והוא פתח לה את שער, הוא פתח לה שישה שערים מתוך השבע. הרב מאותנו אומר, למה הוא לא פתח לה את כל השבע?
מה הסיבה שלא פתח את כל השבע? הוא אומר, שער אחד הוא היה צריך לפתוח לה, כי עד רבה, לה היה את השער הזה. ואיזה שער היה לה? שער הגבורה. את השער הגבורה הוא לא היה צריך לפתוח לרות, כי לה היה את השער הזה. והוא מסביר, למה היה לה את שער הגבורה? אומר הרמי ברטנועה, ידוע שבחטא אדם הראשון, הנשמות ניצוצות ובחינות רוחניות התערבבו בין בעולם, בין הגויים. כמו שנשמות ישראל ירדו להיות בין הגויים, ניצוצות ירדו בין הגויים, גם כוחות רוחניים שמצד הקדושה ירדו לגלות בין הגויים. וכל אומה לקחה משהו מהקדושה. אומר, המואבים לקחו את הגבורות שבקדושה, ירדו לגלות בעם מואב, ולכן גם המואבים היו עם אז. הרבה עזות דקליפה היה אצל המואבים, לכן הם עשו גם הרבה צרות לעם ישראל, המואבים, הרבה מלחמות וכן הלאה. אומר הרמי ברטנועה שפעם אצל המלך היה תמצית כל כוחות האומה. היום זה לא כך, אולי במקומות מסוימים בעולם, אבל בכללות זה לא כך. זה היום מלך, מה זה מלך? נשיא, ראש ממשלה, פקיד, פוליטיקאי טוב. זה לא הופך אותו להיות שורש האומה. המלך של אומה הוא באמת השורש שלה. הוא מקבל את כל כוחות האומה. אולי, אמרתי, על דרך האפשר, אני לא יודע, אולי אם יש מקום בעולם שעדיין זה, יש מלך אמיתי שהוא תמצית האומה, זה במרוקו. במרוקו, שהיינו במרוקו, זה בכל מקום אתה רואה פוסטר של המלך, אבל מה זה? זה 10 מטר על 15 מטר. זאת, בכל מקום אתה רואה את זה. ואין שמה, אם תשאל אזרח במרוקו מי זה המלך, אתה תקבל את ההגדרה שברסלב אומרים על צדיק האמת. זו הגדרה מקבילה. זה הכל, המלך זה הכל. איזה הרצה יש להם. זה לטובה שיש עוד סדר קצת זה. היום בכלל מי זה מלך? דרך אגב, רואים באמת שהוא שונה, במנהיגות שלו הוא שונה זה. שונה משאר העם. בוודאי שזה לא המנהיגות המערבית. בוודאי שלא. והוא גם מאוד אנושי לאומה שלו. מאוד אנושי, גם ליהודים. הסבא שלו, הוא ציווה להם צבא, הוא אמר להם, אם אתם רוצים להצליח במלכות, תשמרו ליהודים. תיזהרו לא לפגוע ביהודים. זה צבא שהם קיבלו מהסבא. היינו שם, סיפר לנו זה, יש שם... פעמיים בשנה הוא מקבל את ראשי הקהילה היהודית, הוא מדבר איתם, מתנהג מאוד בנשים. הרי כשהרב זה, כשהרב היה צריך לעזוב את מרוקו, בגלל שנלחמו כנגדו, אז הוא עזב. אחרי כמה חודשים, המלך מרוקו ביקש ממנו סליחה, שלח לו שליח, ביקש ממנו סליחה, ואמר לו, תחזור למרוקו ואתה יכול להיות פה. אז זה בעניין של המלוכה. אז אומר הרמי ברטנורה, שאצל מלך מואב היה תמצית כל האומה, ורות כידוע הייתה או הבת או הנכדה, שתי דעות מי הייתה, הייתה או הנכדה או הבת של מלך מואב, ואז בהולדה היא קיבלה את תמצית הכוחות של האומה, והתמצית שהשורש של האומה אצל המואבים זה הגבורות. ברגע שהיא התגיירה, מה היא עשתה בעצם? היא הביאה את כל הגבורות לעם ישראל. זה היה פדיון שבועים. היא עשתה פדיון שבועים למידת הגבורה שהייתה בגלות אצל המואבים. ואומר הרמב"ם ברטנועה, אומר ככה, בלשון הזאת הוא אומר, וכל גבורת דוד במלחמות שלו זה נמשך מרות ועד משיח, וכל המלחמות שיעשה משיח זה הכל באמירות. ובעצם היא הביאה לעם ישראל משהו שאף אחד לא יכול להביא. כי איך מביאים גבורות ממואב? צריך להיוולד בתוך מואב, לקבל את זה בתולדה, בתולדה לקבל את זה, אחר כך שמתגיירים מביאים את זה לזה. כך אומר הרמב"ם ברטנועה, את הפירוש הזה. רבי צדוק כותב, הוא לא כותב את זה על מגילת רות, אלא הוא כותב את זה בעניין אחר. הוא אומר שכל בעל תשובה, איפה שהיה במקום מסוים, וברגע שאדם היה במקום מסוים, המקום... טבע העולם שהמקום נדבק באדם. זאת אומרת, אם אדם היה בחברה מסוימת, כל הטבעים, התרבות, ההרגלים, הלשון, הדיבור, המחשבה, נדבק באדם. עכשיו, אם זה מקומות רחוקים מהקדושה, ודאי שזה לא דברים טובים, אז נדבק באדם דברים לא טובים. אבל אומר רבי צדוק, בהכרח שבתוך הלא טוב הזה גם יש טוב גנוז,
בתוך המקום הזה. ברגע שאדם חוזר בתשובה, מה העבודה שלנו? להפריד מתוכנו, זה נקרא לנסר את הלא טוב, להרחיק מתוכנו את הלא טוב שנדבק בנו. כל הרגלים הלא טובים זה להרחיק מאיתנו, ואז מתגלה הטוב שבעצם הבעל תשובה הביא. אומר, וכל בעל תשובה, ככה הרבי צדוק כותב בספר צדקת הצדיק, שכל בעל תשובה, זאת אומרת אם יהודי חזר בתשובה, מתגלה שכל מה שהוא עשה וכל המקומות שהוא היה, כל מה שעבר עליו, הכל זה היה שליחות של הקדוש ברוך הוא ששלח אותו למקום הזה כדי להביא בעצם את הרוחניות שנמצאת במקום הזה. ומאיפה יודעים שזה בהכרח שליחות? שהוא חוזר בתשובה. וברגע שהוא חוזר בתשובה, בהכרח מתגלה שכל המציאות שלו זה הייתה שליחות כדי להביא את הבחינות האלה. ואז למעשה ברגע שאדם חוזר בתשובה, מתברר שטוב נדבק בו, לא טוב גם נדבק בו. קודם כל אנחנו פוגשים את הלא טוב שנדבק בו, אנחנו משיגים את זה, מבינים את זה, את הרגלים, אבל ככל שאדם ירד יותר, הוא הביא בעצם בחינות רוחניות יותר גבוהות שצריך להביא אותם לקדושה. זה הבחינה ש... יכול להיות שדוד המלך קיבל ממנה גם כל מיני מידות לא טובות שקיימים אצל המואבים, שהקדוש ברוך אולי מחל לו כי הוא ידע שהוא הגיע לכאורה. אני אגיד לך, אני שואל מה שאתה אומר, השאלה היא באמת נכונה. זה עכשיו זה שאלות, כמה דקות זה בסדר, אתה יכול להשאיר את זה. דבר מאוד מעניין לגבי זה, רבנו ארי בכמה מקומות הוא כותב את היסוד הזה, שבחטא אדם הראשון נפלו נשמות למקומות מאוד מאוד לא טובים. הוא אומר, עכשיו הם לא באו לעולם הזה עדיין, הנשמות האלה לא באו לעולם הזה, ואז כדי שהם יבואו לעולם הזה, הסיטרא אחרא זה מצד סדר הנהגת הבריאה. אנחנו לא הכל אנחנו יודעים, יש סדר בהנהגת הבריאה שהיא נעלמת מאיתנו, ושנשמות נפלו לקליפה, ובגלל חטא אדם הראשון יש כוח לסיטרא אחרא לשלוט על הזה בדין. הם לא משחררים את הנשמות האלה, ובבית דין של מעלה מנהיגים את העולם לפי סדרים, יש חוקים, יש סדרים, ואז הסיטרא אחרא לא מוכנה לשחרר את הנשמות האלה. למה? כי היא מקבלת מהם חיות גדולה, היא לא מעוניינת לשחרר אותם. ואז הקדוש ברוך הוא, ככה רבנו אומר ממש בדרכי חורמה, הוא רוצה לבדות את הנשמות האלה, והפדיון הוא זה שהם יבואו לעולם הזה, ואז על ידי התורה והמצוות הם יתקנו, ובעצם הם ישתחררו לגמרי מהכוח היצרה. אבל הסיטרא אחרא לא מוכנה לשחרר אותם, היא תובעת את זה. אז מה עושה בורא עולם? הוא מביא אותם בדרך, הם מביא אותם לעולם בדרך פגומה ומקולקלת מאוד, ואז ברגע שהם באים בדרך פגומה ומקולקלת, כוח התאומה מתגבר בנשמות האלה, ואז הסיטרא אחרא לא חוששת להביא אותם. היא אומרת אדרבה, עכשיו אם הם באים בדרך כזאת אנחנו מוכנים שהם יבואו. למה? הם יבואו בדרך של תאומה, תתגבר. קודם כל הם באים מאיתנו, כבר יש להם תאומה, בהולדה שלהם יהיה תוספת של תאומה, ואנחנו מיד נטמא אותם, ואז נגביר בהם את התאומה, ואחר כך גם שהם יהיו בעולם הזה, כל שנה אחרי פטירתם הם כבר שייכים אלינו, אנחנו עוד יותר נבלע אותם, יקבל עוד יותר כוח על גביהם. אז אומר רבנו ארי, זה כמובן אחד מהסודות הגדולים של הבריאה, שהקדוש ברוך הוא הולך איתם בדרכי עורמה, ומוכן להביא, הוא מוכן שהנשמות האלה יבואו בדרך של איזה קלקול. אחרי שהם באות לעולם הזה, באמת זה רודף אחריהם. מאיפה שהם באו, הדרך שהם באו, רודף אחריהם. ואז בשלב מסוים, הקדוש ברוך הוא מתחיל להאיר אור גדול לנשמות האלה, והן זוכות לחזור בתשובה ולתקן, ומחריבות את כל קומת הסתרה אחר, הנשמות האלה. זה מעניין שהוא כותב, מי זה הראשון שעבר את הבחינה הזאת? אברהם אבינו. כן, אברהם אבינו זה היה הראשון שעבר את הבחינה הזאת, והוא אומר שהסיטרא אחרא לא הסכימה לשחרר את הנשמה של אברהם עד שיבוא בדרך פגומה במיוחד, לא רגילה. זה צריך להיות, זה צריך לעבוד בדרך
כתוב בשער הגלגולים שטרח בשעה שהיה עיבור של אברהם אבינו כיוון את כל הכוונות להכעיס. זה הייתה ביאה להכעיס. מה הוא עשה שם חוץ מהכוונות? גם באיסור נידה וגם בעל כוחה. ככה בא אברהם לעולם. ככה בא אברהם לעולם. זה באמת פליאה עצומה, הדבר הזה. אי אפשר להבין את זה. שם אני מוצא קדושה. מה? כן, כן. זה מעניין שרבנו אריק כותב שבגלל הדרך הזאת הוא היה צריך לעבור את כבשן האש כדי למרק את זה. כל הניסיון של כבשן האש היה כדי לתקן את הפגם הזה. הוא לא אשם בזה, ודאי שאברהם לא אשם בזה. אבל בסדר, אתה לא אשם, אבל אתה חייב לעבור את הבחינה הזאת. והשני, מיד אחרי זה הוא כותב, הנשמה השנייה, הוא אומר זה על זה. על דוד. גם, לא היה מוכן לשחרר אותו. כזאת נשמה, לא היה מוכן לשחרר אותה. אז הוא עשה שקודם כל יהיה פגם במחשבה של אישי. וזה כל הסיפור שכתוב במדרש, שהוא בכלל לא ידע שהוא עם אשתו, הוא חשב שהוא נמצא עם השפחה. אז זה כבר פגם אחד, שהוא לא כיוון כוונות קדושות. זאת אומרת, בחינה מסוימת. דבר נוסף, רבנו הרי אומר באמת, על הפסוק, בחטא יחמתני אמי, שהיא ראתה טיפה. גם אצל דוד היה בחינה של נידה. ואז רבנו הרי אומר שכל זה בשביל להטעות את הסתרא אחא, ולכן היה לו מלחמות רוחניות, זה אחת הסיבות שהיה לו מלחמות רוחניות מאוד גדולות. לא רק. מדדו לו לפי גודל הצער והכאב שהיה לו, בייסורים שהוא עבר בעולם. לא מדדו לו לפי שהוא חסיד או... זה לשון מפורשת. שאול באחת ועלתה לו, טעות אחת והפסיד את המלוכה, ודוד שתיים ולא הפסיד את המלוכה, ולא עלתה לו. אז כתוב, זה מפורש. זה בגלל גודל היצרה וההתמודדויות שהוא התמודד. שאול המלך עשה תשובה או שהוא... תירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.